שלום. אתה חולה נפש, אחי. מה? אני שודד אותך. מה הולך, אחי? מה שיבולת, יגבי? שדדתי את השידור. מה המצב, אחי? שמע, אחי, מה זה המצלמה הזאת? אני רואה כל חצ'קון שיש לך בפרצוף. יש לי פרצוף יפה, אבל... וואלה, אני מתגעגע לך, למה אתה מדבר איתי יותר? היה בנזונת בגלל שאתה רק פורטנייט, אה? לא, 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 אני אמרתי אני אבוא לפה במטרה. הרי אני משחק מיינקראפט, אתה משחק מיינקראפט. אני אמרתי, מול כל הקהל הרחב הזה, אתה רוצה להיות חבר מיינקראפט שלי? אתה רוצה לבוא לשרת כאילו? אין לי בעיה. לא, בכיף. יש לנו שרת, אני אשלח הלינק. דבר איתי באינסטגרם. אוקיי. אמרתי זה, אמרתי, אבל בכל מקרה, אני אשדוד פה, אני חיכיתי, אתה יודע כמה פינים היו פה בדרך אליך? אתה אומר לי את זה כאילו אני לא הייתי פה עכשיו שעה וחצי. יאללה, זה מרתי בלת חברים אחלה גבר, רק חיסרון אחד, משחק פורטנייט. ביי ביי.